שלום, אני זוהר ואני אינסטלטור. רציתי לדבר איתכם על ריח מאזור מכונת הכביסה. בהרבה מקרים אנשים לא שמים סיפון מכונת כביסה, ואז נוצר ריח רע לכביסה וגם לחלל האמבטיה. ככה נראה סיפון של מכונת כביסה, מים נכנסים במערכת ויוצאים לכיוון הביוב. הצורה שלו נועדה שמים יישארו בצורה תמידית בסיפון, כי דרך מים לא עובר ריח, ואז לא נכנס ריח לחלל האמבטיה וגם למכונת כביסה. בקיצור, מומלץ להתקין את הסיפון של המכונת כביסה, ואם אין לכם, פשוט לקנות אחד כזה, זה מומלץ.